שוקדה. בית. מלחמה. בית. די. מלחמה על הבית עכשיו. אה, אוקיי. זה המצב. עם ישראל. חי. דגל ישראל. אוויר. מחר. לא יודעת. אמונה. חזקה. שלום וברכה לכולם, לכל הצופות והצופים. אנחנו כאן בלב פתוח. היום אנחנו כאן עם חנה כהן אלורו, קומיקאית, חברה טובה, אימא לשישה ילדים, מפונה מהעוטף ודמוצל מאש. ואנחנו נקבל אותה עכשיו ונשמע את מה שיש לה לומר. שלום חנה. שלום יעל, מה נשמע? מצוין. ברוכה הבאה לחצר שלי, במלון נווה אילן, פה אני מתגוררת כרגע. שוקדה איחוד, שוקדה מתחדשת. כאן אנחנו באולפני נווה אילן, שוקדה תובבה. מוזמנים, מוזמנות לחצר שלנו. את באמת מרגישה בבית? לא, אבל כבר נשבוע התחלתי להגיד, טוב, אני נסעת הביתה, חוזר הביתה, ילדים תעלו הביתה, כאילו לחדר. כן. אתה יודע, בסוף אתה, כאילו, כמה אתה יכול לקרוא לזה מלון כשאתה חי פה חודשיים? נכון, מצד אחד. מצד שני, יש איזה רצון פנימי כזה, להגיד כל הזמן, אני לא רוצה להתרגל, אני לא אתרגל, אני... לא יודעת, אני אין לי את הרצון הזה, זה לא... לא זה, אני רוצה לחיות. זה המהות שלי כרגע, בחודשיים האחרונים. ואם כרגע החיים מתאפשרים פה, אז אני פה. ואני ממש מרגישה שקדוש ברוך הוא מאוד מדבר אלינו מהמקום הזה, שאומר, זה הנתון עכשיו, זה את לא יכולה לשנות. אז עכשיו איך אני מוצאת את הרגעים של השמחה, של האושר, של ההומור. היה איזה שבת אחת בתור לנטילת ידיים. עכשיו, זה לא הבית שלי, כן? אני בבית מלון עוד איזה 600 אנשים, שאני בעיקרון אמורה לאהוב אותם. ואת כל השלטים של המלחמה זה ביחד לנצח. מי ביחד? תעזבו אותי. תנו לי את הלבד שלי. באהבת חינם, חמודים, אצל המפונים זה לא יקרה. אנחנו לא נביא את הגאולה. עצו מזה, דחפתם את כולנו באותו בית מלון, כל הזה. אז היה איזה קטע בנטילת ידיים, מלא ילדים דוחפים, ואתה כאילו, כבר אומרת, אתה יודע, איך לשבת שלך, וכך לחכות בתור רבע שעה בנטילת ידיים. ואני קולטת את העצבים עולים לי, והוא דוחף, הילד הזה וזה, ואז אני אומרת כזה, יא, איזה כיף לנו ביחד, בתור לנטילת ידיים, איזה כיף, וכאילו פתאום כולם נקראים לצחוק. אני יודעת עצמי, כאילו, זה איזה מין בחירה כזאת, להגיד, זה מה יש עכשיו. זה מה יש, כן. וסצנות של החיים, וואי, אימא, חומרים לעשור קדימה יש לי פה. אני הרגשתי שהבאר התייבשה לי שנה שעברה, שאין לי יותר חומרים. החיים לא מצחיקים אותי, באה המלחמה הזאת והפכה הכל על פיה. אני מרגישה שהשאלה הזאת, מה שלומך, מה נשמע, והתשובה, ברוך השם, מצוין, זה כאילו הפך להיות טבו שזאת לא, זה לא, לא מקובל, אסור לנו תשובה כזאת. ואני כאילו אומרת, איפה, מה קורה כאן? וכאילו, כמה מקום יש באמת עכשיו להיות, להיות המצחיקה. את, להיות המצחיקה, כן. יש באמת העניין האישי ששואלים אותי מה שלומך, שכותבים לי הודעות, מה נשמע וזה. אז קודם כל, עם הרבה אנשים אני מתעלמת. מרגישה שיש את הזכות הזאת, מה שנקרא, להגיד, אין לי אנרגיות עכשיו לענות ל-100, 200, 300, 400 אנשים. גם באותו שבת הנוראית, במוצאי שבת, ביום ראשון, כל יום אנשים שולחים הודעות, איפה אתם, מה איתכם? אין לי כוחות לענות לכולם. אין לי. אז קודם כל, אני חושבת שיש ימים שאתה שואל, והתשובה היא, על הפנים, תודה. אני בחושך, אני באופל, אני זה. אני אומרת את זה פה לחברות שלי בלובי, שתראה, יש יום אחד שמישהי יש לה כוחות ואנרגיות והיא זה, ומישהי אחרת שבורה על הספה מפורקת, כאילו וזה. ואז יום אחד, השנייה למעלה, השנייה למטה, וככה אנחנו מרימות אחת. זה בסדר שנגיד מישהי תגיד, וואלה, אצלי היום הכל סבבה. זה בסדר? זה מתקבל? אני חושבת קודם כל שהכל בסדר. פעם ראיתי חברה שכתבה כל הרגשות מותרים לי, מכירה אותה? קוראים לי יעל שבח, לא יודעת אם נתקלת בה. אני חושבת שבאמת, אני מרגישה שאין אסור ומותר. אני מופיעה כבר חודש וחצי, ערב-ערב, ברחבי הארץ פוגשת, אני אומרת לך, פגשתי אלפי נשים כבר, אם לא עברתי כבר את 10,000 נשים בחודש וחצי הזה, שבורות, שבורות, גמורות, לא ראו את הבעלים שלהם שבועות, מגויסות. עכשיו יש בעלי מישהי בסוף הופעה, עם תינוק ביד, ואומרת לי, התינוק הזה, הברית שלו הייתה ב9 בבוקר בשמחת תורה. מה, שעתיים אחרי הברית, אבא שלו נסע. ויש לו עוד 4 ילדים בבית. והיא בוכה, דמעות אחרי הופעה. ואומרת לי, לא חייכתי 7 שבועות, לא חייכתי, את החיוך הראשון שלי. כל מקום שאני מגיעה, אומרות לי הרכזות, יבוא אולי 50-60 נשים, ומגיעות 300. עם הקורונה, הכניס לנו לבידודים ולחדרים, וסגרה לנו את הבתי כנסיות ואת הקהילתיות, באה המלחמה הזאת ואמרה, אנחנו חייבים את הביחד, את האחדות, את התורה, את השמחה, את על מה אנחנו נלחמים? מה המשמעות? יש חודש ארגון, נשמה. כל הקומונרים עמדו על הרגליים האחוריות, אמרו, מה פתאום? מה אתם עושים חודש ארגון בשיא המלחמה? ואני הלכתי לכנס שכל הקומונרים חצופות, על דפי ההיסטוריה אתם תירשמו, כקומונרית שעשו חודש ארגון במלחמת העצמאות השנייה. זה בריאות הנפש, גם כל מה שעושים לנו פה. הפעילויות לילדים, האטרקציות, דברים האלה. זה חוסן, זה חוסן. השגרה הזאת, השמחת חיים שלנו.
על זה אנחנו נלחמים. יש לך חומרים חדשים, נכון? כן, יש מופע חדש שנקרא על מלחמה, אהבה ופחממה. הייתי עושה סדר הפוך, נראה לי. על פחממה, פחממה ופחממה. לא רציתי שיתקפו אותי ישר. וגם, אתה אומר פחממה, יש שם מסתכלים על ההיקפים, לא יפה, יפה. כי באמת אין ספק שהפחממות הם חלק נרחב מהלחימה פה הפעם. הם כאן כדי להישאר. כמעט הרגו אותך, כך פריק עשה, כאילו זה האירוע. כאילו מה זה החומרים האלה? מאיפה את מביאה אותם? שוב, אז אני חוזרת שנקודה, אני חושבת שהיא לא קשורה למלחמה. למי אני? מה הגישה שלי לחיים? אני בעם שיורד על אנשים אחרים, או האם אני בעם שמביא הומור עצמי? בסוף גם בהופעות שלי, לפני המלחמה, כשאני צוחקת על המתבגרים, אני צוחקת על המתבגרים שלי. אני צוחקת על הזוגיות שלי. שבוע רבתי עם בעלי. פיצוצים, ריב, פיצוצים, וזה התנחמתי. אמרתי, אם במלחמה אנשים מתים, חטופים וזה, ואני מצליחה לריב עם בעלי, זהו, זה אומר שאנחנו נצא מזה. זה היה הרגע שאמרתי, הכל בסדר. וכאילו, זה פתאום הצחיק אותי ונכנס, ואחרי זה השלמנו, אבל כאילו זה הרגע שיכולתי כאילו באמת להתעצבן, כן, על השטות הזאת, שהוא לא ראה, הוא לא הקשיב, הוא לא שמע, הוא לא הבין את הסיטואציה, וזה עצבן אותי, ופתאום לא כל היום להיות בהישרדות החיים. אנחנו נחיה, לא נחיה. יש לנו משמעות לעם ישראל, אין משמעות. מה השם רוצה מאיתנו, השם נטש אותנו. מה, פתאום... אבל השאלות האלה לא... עולות, אבל החיים הם ביחד איתם. כן. אז זה פתאום מראים שכשאתה נשאב רק לשאלות הקיומיות ורק לזה, אז זה מאוד קשה. באה אליי חברה קמים אחרי המלחמה, חברה הראשונה שבאה לבקר אותי, גם אולי את מכירה אותה, קרום לאל שבח, ושאלה אותי באוזן, ואחשה לי כזה בסוד וידועים של דוסיות. התפללת כבר? אני כזה עוד לא, ואת גם לא. וכזה שתי דופיות. אז ספרת את זה בהופעות שלי. מגיע השם שלך, אבל הנה, פה אני מרגישה בנוח. חושפת אותך לעיני המצלמות. זה היה קשה. יש פה אמירה מאוד קשה שלנו כלפי שמיה. איפה אתה? איך הרשית ככה לרשע להשחית? איך הפקרת אותנו ככה? המושב שלי היה נס, והמחבלים חוסלו 500 מטר מהמושב שלי. אבל קילומטר וחצי מני, גיא צל מוות, חורבן וזוועות. גיא צל מוות, ממש. העלית על דעת איך שחודש אחר כך תהיה איפה שאת עכשיו? לא, לא, לא. שבוע הראשון, חורבן וזוועה, לא ישנים. אתה לא מצליח להבין בכלל מה קורה, אתה כאילו מפונה מהבית שלך. כאילו יש אנשים שלא הפנימו, נגיד, שאתה מלחמה. לא היה שלב שהודיעו לנו, תקשיבו, פרצה מלחמה, הולכים לפנות אתכם בחודשיים, שלוש מהבית. אף אחד לא אמר את זה. גם לא אמרו לנו, הכבישים פתוחים ומאובטחים. לא, לא, זה היה כזה, יש מחבלים, בהצלחה. מי שישרוד, ישרוד. זה הייתה החוויה. מוצא שבת. לא, איזה מוצא שבת? מוצא שבת, אף אחד לא דיבר איתנו בכלל. מי דיבר איתנו? בשום שלב לא דיברו איתנו בכלל. שבוע אחרי, רק ביום ראשון, שבוע אחרי, מדינת ישראל פנתה אלינו והתחילה לקחת לנו אחריות, בסדר? התעוררה על עצמה. בעצם כל מה שקרה בשבוע הראשון, זה יוזמות פרטיות, חסד מטורף. הכי כאילו, הכי פליטים. הכי פליטים על מלא, את לא מבינה מה זה היה. שבוע הראשון היה זוועה, הוא פרק, אבל תדעי לך שיש דברים הרבה יותר קשים שקורים לי היום, בסיוטים, בביוטי לילה, ברגעי פחד שלא היה לי בשבוע הראשון. כי פשוט לא נרדמתי. זהו, נראה לי בהתחלה, הותשנו. לא ידענו. לא ידענו, לא ידענו, וגם מה שידענו, גם שכנות, חברות, אנשים שיצאו וראו זוועות, ואמרו תוך כדי, אני לא מאמין שזה מה שקורה, אני לא מאמין למה שאני רואה, אנחנו כל כך... לא נכנס, לא. כל כך טובים, כל כך חפצי חיים, שלא יכולנו להאמין שמישהו יעשה דברים כאלה. אתה לא יכול לקלוט 1400, אתה לא יכול לקלוט את המספר הזה. אז אתה באיזשהו כאילו שומר על עצמך קצת. אני, הסיפור של החטופים, הקפאתי אותו. אני חושבת שפשוט לא התעסקתי איתו. מתחילת המלחמה, לא נגעתי בו, לא הסכמתי לעצמי, לא לחשוב על זה, כי ידעתי שזה יפרק אותי. אתה גם שומר על עצמך. גם אני אומרת את זה בהופעות לבנות כל הזמן, ההפרדה בין החושך לבין האור. אדם צריך לשמור על עצמו, על הכוחות שלו, מה שמחשיך לך עכשיו, אל תכניסי לחיים. את נמצאת באיזשהו עולם שהוא באמת גם התפקיד, גם מי שאת בעצם, וגם את ממונה על הילדים שלך, על המשפחה שלך, על להחזיק פה. אני רוצה שנייה לקחת אותך לשם, לבית. אנחנו נמצאים פה בבית מלון, שכאילו, את אומרת, רבתי פיצוצים עם בעלי, זה אומר, קשה מאוד להבין את הגבולות. אתה חולק חדר עם הילדים שלך. עם הילדים שלך, כן. אין זוגיות. תשמעי, גם כולם מגויסים, אז גם ככה לא נשאר הרבה זוגיות. אבל אני רוצה שנייה לקחת את הילדים דווקא. אני חושבת שהילדים, באמת אבל, הם סטגלטנים. ואני שונאת המילה סטגלטנים, ואני קוראת להם גמישים. יש להם גמישות רגשית. הם רוצים לחיות. הם רוצים לשמוח. הילדים שלי מפיקים פה את המיטב, מה שיש למקום הזה להציע. הם יודעים להגיד שיותר מדי רואה יש להם בלובי, ולעלות לחדר, ולפתוח מונופול בחדר. הם יודעים להגיד שעכשיו לא בא להם את הפעילות הזאת ולא את זאת, ולהגיד, אמא, אפשר זמן אמא, אפשר זמן בית, אנחנו קוראים לזה, ויש מלא מלא שעות שאנחנו בחדר, הדלתות סגורות, וכולם באותו חדר, מיליון ילדים וזה, ועל המיטות וזה, ופשוט מדברים. לא, אנחנו משפחה מאוד משפחתית, המון מבלים ביחד, מאוד אוהבים את הפרטיות שלנו, אנחנו שונאים אנשים אחרים. אני לא נמצאת הרבה בבית. אז הזמן בית שלנו משמעותי. קריטי, כן. כן, כי אני לא נמצאת הרבה. תשמעי, בסוף, ברגע שזה קרה, הייתי בממד עם הילדים. שמענו יריות, זה היה נשמע על הגג של הבית. כשהמסוקי ירי הגיעו, זה היה נשמע שיורים לי על הגג של הבית. ואני אומרת לעצמי, אני יכולה לאבד את ההשתנות שלך ולהתחיל לצרוך להיכנס להתקף זה, אבל אני פה עם הילדים שלי. אני פתאום מבינה שזה אמנם לא 1948, ואנחנו לא בתשח,
אבל אנחנו חיים במלחמת העצמאות. ופתאום, לא, זה אותו דבר. זה אותו דבר. פשוט אנחנו רגילים לתמונות שחור לבן. הבנתי שזאת אני עכשיו. ומה שקורה פה ומה שאני אגיד, זה חלק שלי בהיסטוריה. מבחינתי, אני פועלת משהו שהוא חלק משרשרת, האימהות הקדושות שאני גדלתי עליהן, ינקתי מהם את התורה הזאת, את האור הזה. הם מרגישים את זה? הילדים? אז אני חושבת שכן, מאוד, וגם אני מדבררת להם את זה החוצה המון. ממש באותו בוקר אמרתי להם, פרצה המלחמה הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל. אנחנו נבחרנו על ידי הקדוש ברוך הוא להיות משפחה שחיה בעוטף במלחמה הזאת. יהיה הרוגים, יש חטופים, זה ייקח הרבה זמן, יפנו אותם בבית. אמרתי את זה, ידעים שלי ב-10 בבוקר בשבת. וואו. ידעתי כבר לקראת מה אנחנו הולכים, אני הבנתי מאוד מהר. טוב, אנחנו נצטרך את אלופים וגיבורים ולהחזיק. ואמרתי, ומותר לבכות ומותר לפחד, הנה הפרשה הזאת. כותב, ויר יעקב מאוד. וייצר לו, הוא מפחד, מותר לפחד, מותר להגיד. אני אומרת, אני מתפרקת, אני עם ביוטי לילה, ואני מתאפרת, ואני באה להתראיין, ואני הולכת להופיע, ואני עולה על במות, כי אני מבינה שזה גם בריאות הנפש. יש מקומות שאת מוותרת לעצמך? מוותרת עליי. על הרבה דברים שהנוחות שלי. אני לא מתעמלת. יש דברים שאני אוהבת. אני לא עושה, יש פה סדנות יצירה לנשים, וזה, כי הלוז שלי עמוס, כי אני מגויסת. היה לי אתמול 3 הופעות. לפני ההופעה השלישית הייתי כבר גמורה. ואמרתי, רואי, מאיפה יהיה לי כוח? מאיפה? אז אמרתי, בסדר. כאילו, יאללה, שמעתי. זה היה מדהים. כאילו, באמת היה מדהים. יש לך רגעים שאת כאילו אומרת, טוב, די, מספיק, אני רוצה... את היית מאוד חזק בחסידות לפני, ואת היית מאוד חזק בכלל, בשיעורי תורה ובכל... כקהילה דיגיטלית שלומדת איתי בזום, שנקראת אליבא דחנה. כבר שנה, תכף חוגגות שנה, של שיעורים בעצם של חסידות ופירורי החיים, כמו שאני קוראת לזה, איתי. מאות נשים, וזה היה, זה משהו שמחזיק אותי, כאילו זה דורש עם כל זה, שבוע. אתה, יפה, את אמרת לומדות איתי. לומדות איתי. זה לא, אני מלמדת אותן. מה יש לי ללמד? אני מזרוב בה, מה יש לי ללמד? רציתי לסגור את זה, אמרתי, אני לא ממשיכה עם זה. ופתאום גם, את רואה, למה כאילו, רציתי לסגור את זה? כי זה כוחות, נפש, גוף, זה עוד ערב, זה עוד משהו, זה עוד פרויקט, וכאילו, שמי, אין לנו חיים, בואי, אתה חולק את החדש חיים ילדים שלך, טיפולים, עניינים, אני נוסעת, אני לא חוזרת הביתה אחרי כל הופעה. אין לי זמן בית שאני מטעינה את עצמי. כן. אני כאילו צריכה ללכת לחדר אוכל, אני צריכה... כביס, הכל זה הפקה. תקשיבי, זה הפקה. לקחת בבית מלון. נרמלתם פה פיג'מות במרחב הציבורי? מה, במרחב הציבורי? יש נשים ש... תקשיבי, כמודע, אנחנו משוקדה, כפרה. יש אנשים שולחים פיג'מה כאילו ברחוב גם ככה. עדידה, חיים שלי, זה לא... פה מורוקו, כפרה. יש כאילו טרנינג של שבת, אל תהיי ככה. אז יש נשים, יש נשים, כל אחת מה שטוב לה. יש שלב שתרמו לנו כובעים סרוגים, הכובעים האלה, נורא, נורא משפיל, כאילו, תוך שנייה, אף אחד אין אופי, כולם לובשות אותו דבר, תורמים סנדלי שורש, כולם סנדלי שורש, תורמים מעילים, לא משנה שחם, כולם עם המעיל, זה שתרמו. אז ככה זה חיי פליטות על מלא. אז אני רוצה בכל זאת לזרוק אותך, שנה, שנה מכאן. עוד שנה? בסדר? אז ויק, את התקופה איפה נהיה מה, לא יודעת, מי חנה תהיה? הייתי רוצה להיות מי שהקדוש בחור נתן לי את הכוח להיות. הייתי רוצה להיות מכוונת, קשובה למה שהם רוצים אני. הבת שלי מחתה לי בחדר אוכל שבוע שעבר. בכי קורא הלב. היא גם ילדה שישית. את יודעת, זה בת סכונים שמנהלת אותך על האצבע הקטנה. את אומרת, קורא הלב. זה צחוק קורא הלב, בכי קורא הלב, עצבים קורא הלב, הכל קורא הלב. אז אנחנו, בית בריא, אין אצלנו מיצים ושטויות בבית. ועכשיו שאנחנו גרים בבית מלון, יש פה מלא מלא ג'אנק פוד, מלא. ויש מיץ. מתקן מיץ, כן. זה נקרא באר התפוז. בקיצור, והיא הלכה לבאר התפוז, ולא נגמר. יוסף לא מילא כנראה את התרכיז ואת המים בבאר התפוז. קיצור, בכי, דמעות, צרחות, אה, רוצה את זה פה, אה. עכשיו, אני בתור עם המכילה, והיא בצקונים שלי וזה וזה, הגבתי בשיא הזה, אין. יאללה, תתקדמי. אדישות מוחלטת, אני מתרכז רק בצלחת שלי, כי אני צריכה לחיות, וכדי לחיות צריך לשרוד, ובשביל זה צריך לאכול. זה העיקר. ואז היא אומרת לי, הבת שלך בוכה, את לא שמה לב. אני נוקרת מצחוק. וכאילו, איזה קלפתם כוחה. ופתאום, אני צריכה לבכות. שכאילו, תראי, מה, אני לא צועקת להשם, הבת שלך בוכה, אתה לא שם לב? כאילו, אנחנו עוברים פה משהו לא הגיוני. אני לא מחליטה על כלום, אין לי שליטה על שום דבר. יש לי בחירה. קמתי בבוקר, ותקשיבי, זה לא ברור מאליו שקמתי בבוקר. בשבוע הראשון שאלו אותי, מה שלומך? התשובה שלי הייתה, לא חטפו אותי לעזה, לא נטבחנו במיטתנו, כל השאר זה בונוס. זאת הייתה התשובה שלי בשבועיים הראשונים. כי הרגשתי באמת את זה לא ברור מאליו. אז הבת שלי בחדר אוכל תבכה ככה, ואני אומרת, הנה, זה השם מראה לי שהוא שומע את הצעקה שלי, הוא שומע, והכל בסדר. כאילו, והכל לא בסדר, אבל זה הסדר שלו. כרגע הלב שלנו מפורק לרסיסים שבור. הדעת מחזיקה אותי, אני קמה בבוקר, אני מטלת את דם, אני מתפללת, אני מברכת, אני לומדת תורה, אני מחוכזת בדעת של התורה. זה מה שיחזיק אותנו. כל השנים, אלפי שנים, אנחנו, אני אומרת, אנחנו לא חידוש גדול בעם הישראלית, בעם היהודי, בעם העברי. לא סבלו אותנו מאז ומתמיד. קודם כל בוא נתחיל בלסבול את עצמנו, לאהוב אחד את השני, לסמוח במה שיש לנו.
ולתת פייט בכל הכוח, כאילו, אז אני אומרת, אני זה הפייט שלי, אני אחראית, זה הגזרה שאני אחראית עליה. אני מסתכלת על התקופה הזאת מאוד בתור כאילו הפתעה, ואני שואלת אותך, תני לי משהו אחד שהוא הפתיע אותך ממש לא לטובה, והפתעה אחת שהיא מפתיעה אותך לטובה, במה שאת עוברת בחודש האחרון. איזה הפתעה טובה את מוצאת פה, ואיזה הפתעה שוואלה היית מוותרת עליה אולי? הפתיע אותי כמה אני חלק מנשמת האומה, למרות שכאילו ידעתי את זה. העוצמה, הערב מטורף שעשיתי עם רוחם בן יוסף, הרגשתי שם פתאום צינור כאילו שעברו דרכי תפילות ותורות, שזה הפתיע אותי, הפתיע אותי האמונה שלי. הפתיע אותי באמת, כשכאילו ציפיתי לסגור את הבסטה האמונית שלי. איך זה לא קרה? אני חושבת שזה באמת נוגע בנקודה הכי מהותית, שבסוף אנחנו באמת באיזושהי ידיעה אמונית מאוד מאוד גדולה, שנבחרנו. הממד, ברגעים הכי מפחידים, אני והבת שלי שכבנו מחובקות בממד, ושרנו, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורומתנו מכל הלשונות. אז זה מה ששרתי בממד עם הילדים שלי. ולא ידעתי אם עוד רגע לא פורצי מחבל הבית. ואז פה, אני אומרת, אם הוא בחר בנו, עכשיו מה אנחנו בוחרים? איזה חסד של השם אנחנו נגלה? תשמעי, כל התרומות והחסד שעשו לנו, כבר לא נעים לך, מכל התפילות והחסדים והעוגות והדברים שמביאים לך ועושים לך. ואתה אומר, אני רק שליח. כאילו, גם כל החיים שגרנו שם, כל השנים האלה שגרנו ועברנו את כל הסבי לחימה האלה וזה, אני פה בגלל ירושלים, אני פה בגלל עם ישראל. אהבתי שמישהו כתב, עכשיו הבנתי שכל יהודה ושמון זה עוטף דן. כאילו שפתאום אתה מרגיש שיש איזושהי התעוררות כשאנשים מבינים, אנחנו לא גרים פה סתם. יש למידה שלנו פה, וגם אחד הסיבות שאני רוצה שנחזור לגור שם, בביטחון, באמונה, בזכות שלנו, בזכות שלנו להיות פה ולהגן על עצמנו, זה כי אני מבינה את החשיבות של זה. לפעמים, אתה יודע, בתוך הפסטורליה של הדרום אדום, וזה, אתה לא מבין. קצת שוכח, כן. קצת שוכח, ופה השם הזכיר לנו, הזכיר לנו למה אנחנו בעולם הזה. כל השנים גם בארץ, יש טפטופים בעוטף, טפטופים בעוטף. זה נורא נוח להגיד, זה חמאס בישראל. לא הבנתם. זה מלחמת האור והחושך. וצריך להפיץ את הזוועות האלה בעולם בגלל זה. כי אם מישהו נראה, חושב, יש איזשהו דמיון, שזה רק פה, אז הוא לא מבין. מזלנו שאנחנו בצד המואר. איזה נס. תחשבי, היינו נבראים שם. בנימה אופטימית זו. לא בנימה אופטימית. אני אגיד באמת זה. כי העולם מתחלק לשניים. באמת האופטימיות של העולם מצד אחד, והאופטימיות של האחד על אחד, את האינדיבידואל. אני תמיד יודעת שאת מלכה, שאת תותחית והכל וזה. אני חושבת שהגילוי הזה, המיקרופון שנצמד אלייך בגלל המצב, בגלל העוטף, בגלל המגורים והכל, זה זכות שלנו. תודה רבה שזכינו בזה. את יודעת שכמו שהייתי מדברת תמיד עלייך, שכאילו, וואלה, אם רזיאלה נרצח, לא היינו נפגשות כנראה, לא היינו חברות, העולם לא היה מקבל מהאור שלך, שזה דבר שהוא כאילו קשה להגיד אותו, כי אתה אומר מה, אבל כאילו בסוף הרע הזה הוציא אור מאוד גדול שלך לא. לעולם. לא, את הוצאת אור גדול מהרע הזה. אבל זה אני לא הרע שהוציא. זה חוזר למקום של הבחירה. ולהגיד, יש רע, הרע קיים בעולם. ואתה אומר, אין טוב אלא תורה. זאת אומרת, טוב, אין דבר יותר טוב עולם מאשר להתעסק בתורה. אבל אין טוב, שזה רע בעצם, כשאין טוב זה רע, זה אומר אלא כשאתה בתורה. אז זה מה מה ייתן לי כוח להתמודד עם האין טוב? התורה. התורה. אז אני מרגישה שכאילו מין תורה זה אותי התור השם, הזמן של השם. אז אני מרגישה שהשם בחר בי, לתת לי את ההפרעות קשב שלי, את ההיפר-אקטיביות שלי, את החיים שלי, ההזויים האלה, את כל הדבר הזה, ולהגיד לי כאילו בואי, תעשי מזה את הכי טוב שאת יכולה. ומשתדלת, נופלת כמה, משתדלת. תודה. מודה על הזכות, תודה. תודה. תודה שבאת, אליי הביתה. תודה על הרוח. סליחה שאין כיבוד, זה בדיוק השעה שהחדר אוכל סגור. ובאמת שהשם ייתן לך כוחות, המון המון כוחות. באמת שנזכה לראות גאולה שלמה. אמן. ישועות ונקמות. אמן. אז אנחנו שמים פה את פרק של לב פתוח. תודה רבה לכם, ותודה לערוץ מאיר על הבמה. תודה לחנה, המהממת, וניפגש בתוכנית הבאה.